אה, התינוק של במבה, גדלתי עליך. גם אני עליך, איך גדלת? אז מה, מצטרף? ברור, אין דבר כזה טיול בלי במבה. בקמפינג במחטש רמון, אין כמו במבה. קק בדרך לחרמון, אין כמו במבה. על הבוף תופסים תנוחה, בכנרת כל המשפחה. מה, אין? מה, אני ילד? מבחינתי רק לתאר, בישראל עם במבה. שומרים על ישראל נקייה בעזרת השקית הירוקה של במבה. חפשו אותה בדרך לטיול. אין כמו במבה. של אוסם.